יכול להתחיל לדבר. כל דקה האספקי יעלה. אם אתה לא מרגיש לו במהלך הבדיקה, אתה פשוט תמיד. ואני יכול, המותר, אסור לי להעביר הילוכים. לא, אסור להעביר הילוכים. זה חלק מהעניין. אנחנו נאמר שעוד מספר שניות נתחיל, ולהתחיל. אם יש לך בעיה, כאבים בחזה, אופן נשימה או משהו, אתה אומר לי. אם לא, אני אוהב את זה, אפילו את זה. אני בטח גם בודקת את הלחץ שלך. מרגיש את הכל? לא, מרגיש את הכל. אוקיי. נראה, זה כיסא לנו. הכיסא לנו, לא מה לעשות. תדמיין שתגיע לתקדה. בסוף תגיע. Okay.
אנחנו פשוט עושים את זה ככה, ויותר קל. קדימה, יופי, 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 נהדר. יכול להמשיך? כל הכבוד, כל הכבוד. יפה מאוד. תמשיך, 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 אל תשים לב אליי. אני רוצה לבדוק את השישות, בסדר? כל הכל. איך אתה מרגיש? אני בסדר. שילמת, אתם מבינים את הלב? מצוין, זה וידאו. אוקיי. מה אתה עושה עם כל זה?
הרי אני יכול להוסיף את הנתונים של דופק ושל... אבל אתה מקבל את הכל, זה כתוב. כן, אבל מאז אני שם את זה ביוטיוב. כשתיים וחצי אנשים מסתכלות. הבנתי.